טוב, השיעור יהיה היום מאוד אקטואלי. נוגע לכל אחד בבית שלו, בחברה, במשפחה. ערב טוב, האמת זה להתרגש לבוא למושב בן זכאי, אני חושב פה זה עמוד השמירה של עם ישראל. עמוד התורה. כמה צריך להודות להשם שיש את המקום הזה. אנחנו יודעים כולם, מכירים כבר כל מי שנמצא בבית המדרש, מכיר היטב את הגמרא של באחרית הימים. כל הסימנים של אחרית הימים. הגמרא אומרת שהדבר הקשה ביותר, אתם יודעים שהדבר הכי קשה לאדם, מה הכי קשה? מה הכי קשה? צרות בתוך הבית. בן קם באביו, בת באימה, כלה בחמותה. פעם כשהחמות הייתה נכנסת, הכלה הייתה עומד אדום, נכון? היום כשהכלה נכנסת, החמות עומד אדום. כלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו. רואה, בלגן שלם, בלגן. מבסוט, ברוך השם, יבוא אחר כך המשיח. הכל טוב. אתה יודע, אבל כאשר האישה יולדת, אתמול היה הברית של הנכד שלי. תודה רבה, מאוד מאוד מפורסם. זה הילד עם ה... ראיתם את זה? עם השמע ישראל, התינוק שמתחילת הברית, עד סוף הברית, עשה שמע ישראל. אז טוב, אתם ברוך השם קשורים לתורה, לא קשורים לרשתות. שלחו אליי מאיפה לא הרב, מי זה, מי זה. כשאתה מסתכל, אז אתה אומר, ריבונו של עולם. אז גם כאשר האישה בסיכום יולדת, אומרים מזל טוב, נכון? אבל איזה גבר פה היה מוכן להיות בהיריון? היית מוכן לקבל צירים? צירים זה דבר כואב. אז נכון שבסוף יבוא המשיח. אבל אנחנו רואים כל יום בשורות קשות מאוד. השם ירחם, שלא יהיה שקודש הבריך הוא ישמור על כל עם ישראל, על חיילי ישראל, על בחורי הישיבות, שקודש הבריך הוא יחזיר את החטופים, וישמע את כולם שם, את כל האויבים, בעזרת השם. וכשאנחנו מסתכלים, הצירים כואבים. אני זוכר שהבת הראשונה שלי נולדה, זה גם היה אחרי הרבה הרבה שנים. יש לי 10 ילדים, 7 ביולוגים, 3, אנחנו משפחה אומנה. אז עד שנולדו הילדים, אז קודש הבריך הוא נתן לנו לגדל ילדים של אחרים. כשאתה מגדל ילדים, אז קודש הבריך הוא אומר, אתה בסדר? תקבל את שלך. בפעם הראשונה כשלקחתי את אשתי למעייני הישועה ללדת, זה היה בדיוק שהתחילו, אני חושב שבועיים אחרי, שבית חולים מעייני הישועה, והרב קניבסקי אמר, מעייני הישועה הולכים. אז היה כתוב שם הפתק בכניסה לחדר לידה, היה כתוב ככה פתק, שכואב לך ואת בוכה, תתפללי עליי שגם לי יכאב ואני אבכה, כי אני מחכה לבכי הזה 20 שנה. זה נכון. אנחנו רואים פה הרבה יהודים שעוברים צעירי לידה, מאבדים ילדים. אני חושב שאני לא הייתי בכל כך הרבה בתי אבלים קשים, כמו בתקופה הזאת, משפחות איבדו בנים יחידים, איבדו... מה לא? הלוויות, טוב שהם לא רואים מה קוברים. אבל נכון, בסוף יהיה גאולה. אבל כשאנחנו מסתכלים על כל הצרות האלה, ואנחנו יודעים שהדבר הקשה ביותר בעם היהודי, מה הדבר הכי קשה? זה בתוכנו. בית המקדש לא נבנה בגלל שנאת חינם. כולנו מדקלמים שנאת חינם, אולי בסוף יהיה לנו קצת זמן לדבר מה זה שנאת חינם,
מישהו שונא את השני בחינם? מישהו, ראית פעם מישהו ששונא את השני בחינם? יש כזה דבר? מה זה בחינם? אין מישהו, מי ששונא את השני בחינם הוא צריך השפוז. מה זה שנאת חינם? אולי. אבל אני אשאל אתכם שאלה, אנחנו אוהבים אחד את השני או לא? מה אתם אומרים? אוהבים או לא אוהבים? מה זה תת מודע? אני לא יודע, זה... אני לא הלכתי לראש... מה? אוהבים או לא אוהבים? מאיפה אנחנו יודעים שאוהבים? מאיפה יודעים שאנחנו אוהבים אחד את השני? אני אוהב כל אחד. מה, אם אתה לא עושה לו רע, אז אתה אוהב אותו? זה, אתה יודע, רבי עקיבא אמר, ואהבת לך כמוך. הלל אמר, מה דיסני לך לחברך אל תעביד, נכון? זה כי קשה לאהוב. אבל אני אומר דבר פשוט, אנחנו מאוד מאוד אוהבים. את מי אנחנו הכי הרבה אוהבים בחיים? את מי? כל אחד פה, את מי הוא אוהב הכי הרבה? זה כן, בוודאי, כי אם לא, אז אין כמוך. זה קודם כל כמוך, ואהבת לך כמוך. אם אדם לא אוהב את עצמו, הוא לא יכול לאהוב את אף אחד. אתה יכול לראות, יש אנשים ממורמרים, הם שונאים את כל העולם. טוב, זה מחלת נפש. זה מחלת נפש שאדם צריך לטפל בעצמו. אבל אני שואל שאלה פשוטה. את מי אנחנו, את מי אתם הכי הרבה אוהבים? את הילדים. אתה אומר, היית מדלג על הילדים. לא, אבל אי אפשר. אולי את האישה אוהבים? פעם אמרתי למישהו, איך בוחנים עם אוהבים? איך בוחנים עם אוהבים? איך בוחנים? אם אתה מוכן למסור את החיים שלך בשביל השני, אתה שיא השיאים שאתה אוהב, נכון? אם אתה מוכן להקריב את החיים שלך בשביל השני, אז אתה אוהב. אנחנו מוכנים להקריב את החיים בשביל האישה? פעם אמרתי לאיזה זוג, אמרתי להם, תראו, אתם מאוד אוהבים. הרב, אנחנו הכי הרבה אוהבים. אמרתי לה, תגידי לי בבקשה, היית מוכנה למסור את החיים שלך בשבילו? היא אמרה לי, הייתי מוכנה, אבל מי יטפל בילדים? מישהו בתל אביב, ככה, הוא הולך עם אשתו ברחוב, אז הוא רואה מישהו רצח את השני. אז הוא אומר לו, אז הוא רואה את הרוצח, שואל מישהו, תגיד, ראית שרצחתי? הוא אומר לו, כן, בום, הוא שלא יהיה עד. הוא שואל מישהי, ראית שרצחתי? כן, שלא תהיה עדה, הוא רוצח אותה. הוא שואל את הזוג, תגיד, ראית שרצחתי? הוא אומר, אני לא ראיתי, אשתי ראתה. אבל האמת היא, בוא נלך בשלבים. גם כאשר אני לא מוכן למסור את החיים שלי, אבל בוודאי שאני אוהב את אשתי. יותר מכולם. מי זה מכולם? מכל השכנים. טוב, לא בטוח. כי לפעמים, תכף על זה אני רוצה לדבר. אבל את הילדים אנחנו אוהבים, מוכנים למסור את החיים שלנו בשביל הילדים? אין מישהו שלא מוכן למסור את החיים שלו בשביל הילד שלו. אדם מוכן לתת הכל. לי יש ילדה בכורה, שבזכות מרן הרב עובדיה יוסף היא חיה היום. הייתה חולה, המחלה קשה מאוד. קראו לי להיפרד ממנה. 72 שעות לאויבי ישראל שלא יהיה גם את זה. אבל מרן, הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, זה סיפור ארוך. אדם מוכן לקחתי משכנתה. מה לא? הכל בשביל הילדה, נכון? הילדה שלך. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הילדים. דרגה שנייה, את ההורים, נכון? מה? את ההורים? האישה? האישה אוהבת את בעלה? רק בסרטים, הגבר מת בשביל אשתו, נכון? למה? כי אחרי שעה וחצי הוא קם. ובסיכום, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את המשפחה שלנו. אתה עובד, למה אתה עובד? למה אתה עובד? הרי כל אחד מאיתנו אומר, מספיק אוהל סיירים, שמיכה 16, מספיק, נכון? מי צריך?
השתבח שמו של בורא עולם מעל כולם. אבל אני אשאל אתכם שאלה. במי אנחנו הכי הרבה פוגעים? במי אנחנו הכי הרבה פוגעים? אותנו, כל הזמן אומרים באלוקים. עם אלוקים אנחנו מסתדרים, תמיד ביום כיפור, אשם הוא, בגד הוא, גנב הוא, כן, נכון? אבל במי אנחנו הכי הרבה פוגעים? האם אנחנו פוגעים, אנחנו מרשים לעצמנו לדבר שאנחנו מדברים לאישה ולילדים, למישהו ברחוב, מרשים? אולי הם מפחדים מתביעה, אני יודע. שכתוב בתורה לא תרצח, בעשרת הדיברות. מה הכוונה לא תרצח? לקחת סכין לדקור? אה? תגיד, שאלתי מפלצת. זה מלבין פני חברו ברבים. מה אתה אומר לאשתך? איזה מילים? מה אתה אומר לילד שלך? איזה מילים? אתה בא לילד שלך, אומר לו, אתה יודע, אתה לעולם לא תהיה כמו אח שלך. מה עשית באותו רגע שאמרת לו את זה? מה עשית? לא כמעט. רצחת אותו. הוא נהיה אדם אחר. אתה מסתכל עליו, אבל זה אותו ילד שאתה מאוד מאוד אוהב. זה אותו ילד כשהוא הביא לך בתור ילד קטן, הוא הביא לך מהגן, אני יודע. כשהם קטנים אנחנו אוהבים אותם, נכון? אומרים רוצים לאכול אותם, אחר כך מצטערים למה לא אכלנו אותם. הוא מביא לך איזה ציור, הוא למד 10 המכות, אז הוא צייר שם 3 קווים ירוקים. והוא אומר, אבא, תראה צפרדיה. מה אתה אומר לו? זה דומה לאמא, לא סתם. איזה ציור, פיקאסו. הוא נהיה יותר גדול, הוא מתחיל לעצבן. אין מה לעשות. גם אנחנו היינו כאלה. הילדים אוהבים למתוח את החבל. מסוגל להגיד לו, כמה קיבלת במבחן? 40? אתה יודע, מה אני אגיד לך? אתה תעבוד באופסה. אתם יודעים מה זה אופסה? מה, אתם לא יודעים מה זה אופסה? פעם היה דור ראשון באופסה. בזבל, אופסה, אופסה. לך. ואם יש לך 2 ילדים, אחד גאון ואחד לא, וואו, בעיה. יש ילדים, אתם יודעים, הם גדלים ככה, חמודים כאלה. יש לי בן כזה. ברוך השם, מישהו ילד, היום, אברך, עבר כבר כמה מבחנים, צעיר, ירא שמיים, הכל טוב איתו. אבל יש ילד שאתה צריך להתמודד איתו. ואתה צריך להתמודד. ומה אתה עושה? ולפעמים החיים לא מאירים לו פנים. והוא מגשים את מה שאמרת, שלא יצא ממנו כלום. ואתה רצחת אותו. אחת, הייתי בבנק, כשפעם היינו הולכים לבנק, נכון? אתם זוכרים את הזמנים שהיינו הולכים לבנק? היום אתה הפקיד, אתה המפקיד, הכל, ומשלם, משלם עוד לבנק. זה משהו, זה סדום ממש. אתה עושה את הכל. במקום שהבנק יתקשר אליך בסוף החודש, יגיד לך כמה מזכורת, הוא עוד לוקח ממך מזכורת. איזה חוצפה אני חושב, ועוד ריביות. שוק אפור הבנק נהיה. עכשיו, הבנק הבינלאומי, כולם אותו דבר. אני ככה בגבעת שמואל, אני גר ברמת גן, אני רב שכונה אני גר בבני ברק, רב שכונה ברמת גן. מישהו מכיר אותי מפה? ערוץ 24, כל יום שישי, עם ירון אילן. טוב, בסדר, ברוך השם. יחיאל מויאל. כל יום שישי, ברוך השם, אתם גם לא רואים טלוויזיה, לא ברשת. בואו נשמעו, אתם צדיקים, בזכות הבית הכנסת הזה, אחד הכנישתא יבוא המשיח. אני עומד ככה בבנק, בתור, בגבעת שמואל. בנק הבינלאומי, עומד בתור.
עומדים לפניי כמה אנשים וזוג. אתה עומד, אתה ממתין. האישה ניגשת שם למסופים, לפני 20 ומשהו שנים, ניגשת למסופים, לאט לאט מוציאה, אני יודע, ניירת, לראות מה המצב שלהם, אני יודע. והבעל אומר לה, בואי, את לא רואה שהתור שלנו מתקרב? בהתחלה זה בשקט. היא אומרת לו את המילה שמרגיעה את הבעל. מה המילה? רגע. ואז מתקרבים יותר, ונשאר רק אדם לפניהם, והוא אומר לה, את לא רואה, נשאר רק בן אדם אחד. ואז היא אומר לה, נו, ומה היא אומרת לו? רגע. הוא נהיה רגוע, נכון? אומרים, הכובע לא קובע, מעיל לא מעיל, אתה איש זקן, למרוקאי יש עניבה, שהלחץ דם לא יעלה. זה הכל. אין פה מרוקאים חוץ ממני, נכון? השתבח שמו של בורא עולם, הוא היה לבד. אז הוא הגביע את הכל. אמרתי לך, תראה, אנחנו ראשונים. היא אומרת לו, רגע, תירגע, למה אתה כועס? ואז יצא ממנו כל הספארי. לא היינו צריכים ללכת לספארי. היינו צריכים לשים אותו כנראה באיזה כלוב. איזה מילים, השם ירחם. אני יש לי בעיה, אמא שלי אמרה, כשאני נולדתי, אז התווכחתי עם המיילדת אם יש אלוקים. אני לא יכול לשתוק. אמרת, סלח לי בבקשה, איך אתה מדבר אליה? מסתכל עליה, מה אכפת לך, זה אשתי. אמרת, יותר גרוע, יותר גרוע או לא? איך בן אדם מסוגל לומר כאלה מילים, ריבונו של עולם? אתה בא לאשתך, אני לא יודע מי אתם נשואים, אני נשוא עם אשכנזיה, מה לעשות? אה? אני לקחתי, היא לקחה אותי פעמיים לאושוויץ, לראות מאיפה סבא שלה, אני לקחתי אותה פעמיים למרוקו. השתבח שמו של בורא עולם, ומשפחה צמחונית הייתה בהתחלה. תסתכל על השולחן שבת, זה טוב ללכת לבית אבל ספרדי מבית המשתה אשכנזי. ריבונו של עולם, מה יש לעשות בשולחן שבת הזה? איקשדיש אומרים, הגשדור. אמרתי, מה יש לעשות כאן? והיא עוד מביאה לי את הגפיל דייחס. אתם יודעים, לגפיל דפיש יש גזר, ועל זה מטריה. למה? גזר זה רמזור, אדום, תיזהר. המטריה שהריח לא יעלה. וליד זה לבנת חבלה, משהו אדום, חרין. תאכל. מה תאכל? אני עושה ככה, אני לא מסוגל, בישיבה לא אכלתי. אני אומר לה, נראה לי שזה קצת מתוק. אם אתה נביא לך פלפל שחור, יש להם שתבלין, פלפל שחור. אמרת, כן, כן, היא הלכה, פתחתי את החלון, שחררתי אותו מהחלון. היא אומרת, מה, כל כך היה טעים? אתה כן, מאוד מאוד טעים. אני אביא לך עוד מנה? לא, שיהיה מנה למנה שנייה. ואז היה מרק. ולא מרגליים יפין לה. ואז יש אוף מחובס. ריבונו של עולם. עכשיו תגיד לה, האוכל של לך? לא יודע מה אני אגיד. אבל לקחתי אותה לטירונות לא כלל צהלית, לאמא שלי. ריבונו של עולם, אתה פוגע באשתך. הרי תמיד האוכל שלה לא יהיה דומה למי? הדגים של האישה לא יהיה דומה לעולם, לא? דגים של האמא. אפילו אם אמא שלך תביא לה את הדגים, אתה תגיד, זה לא הדגים של אמא שלי. אבל אנחנו מדברים... אתה פוגע באשתך. פעם אני הייתי אחראי מטעם ערכים על מרכז אמריקה, על המזרח. אז הייתי במקסיקו, אצל עשיר גדול. עכשיו, אני לא בא בתור רב שמתרמו לי, אני באתי להרצאות, לסמינר. אז כשהיו שם הרבה רבנים, מתחנפים לעשיר, מה לעשות? צריך, איך מישהו אמר לי, אתם החרדים כמו רופא שיניים, קותחים בשן, מגיעים לכיס.
עכשיו, השתבח שמו של בורא, אני יושב איתו, שבת ראשונה, איזה שבת, איזה אוכל. אני אומר לכם, הלוואי על כל בית ישראל. מה, אני, זה עשירות. שבת שנייה, אני רואה אותו מסתובב, כמו רסר. מה יש לך? ספרדית אני לא יודע, אבל לפי רמת הדציבלים שהוא דיבר עם אשתו במטבח, הבנתי שהשבת על אשתו שבת תשעה באב. אתם יודעים, יש יום המשפחה. מתי זה יום המשפחה? מתי זה יום המשפחה? שבת. נכון? יום כל שבוע יש לנו יום המשפחה, שבת. מתי זה יום האם? לא יודע. היום אין יום האם, יש יום האישה, למה? כולם גרושות, מי יביא להם איזה? אבל יש יום האב, מתי זה? תשע באב, כולם יודעים. עכשיו אני ראיתי אותה, הרבנים היו שם ראש שיבה מאוד גדול מירושלים, אף אחד לא העיר לו. סיימנו, אמרת לו, תגיד לי בבקשה, מה קרה? אמר לי, הרב, זה ביני לבין אשתי. אמרת לו, תראה, אני מאוד אוהב לבוא אליך, יש לי פה סוויטה, יש לי מוצ'אצ'ה, עוזרת, הכל טוב, אוכל, השתבח שמו, הנהג שלך הוא הנהג שלי. אבל אני אגיד לך את האמת, אולי יהיה לי קצת פחות, יש עוד עשירים שיקחו אותי. אני לא באתי לך לקבל כסף. אני אגיד לך את האמת. מה קרה לך עם אשתך? למה הצעקות? למה הרמת את הגול? הרב, עזובנו. מה זה עזובנו? אני לא יעזוב. אתה לא יכול לשחרר אותי בשבת. אולי שבוע הבא לא תזמין אותי. אל תדאג אם לא אצלך, לך לחוקו בו כוכב, גם בסדר. אני אגיד לך את האמת, אמרתי לאשתי על איזה סלט מסוים, למה היא לא הביאה אותו? אני רתחתי מזעם, אמרת לו, תגיד, הודית לה על כל מה שיש על השולחן? אומר לי, הרב, מה על מה אני הודה לה? מה היא עושה? יש לה ארבע מוצ'צ'ות רק במטבח, עוזרות. מה היא עושה? מטבלנת? כל היום בדפרטיבו. מניקור פדיקור, מה אתה, מה רב, מה אני... אמרת, מה עכשיו, אתה קנית שפחה? אמרת, ככה לא מדברים לאישה. אל תדאגו, אם היו פה נשים, הייתי צועק עליהם, ככה לא מדברים לגברים. נשים מרשות לעצמם לדבר לבעל מה שהן לא מרשות לדבר לאף אחד. הרי בבית חייב להיות הכרת הטוב. אתה בשבילה, היא בשבילך. יש הרבה זוגות באים אליי אחרי 10-15 שנה. הרב, אני אף פעם לא אהבתי אותה, היא אף פעם לא אהבה אותי. אז אם אתה 15 שנה נשוי עם מישהי שלא אוהבת אותך ואתה לא אוהב אותה, אתה צריך טיפול. איך אתה מזוכיסט? אז זה טוב לך, אז תישאר. אבל ריבונו של עולם, איך מדברים? איך האישה מדברת לבעלה? אח שלי הוא עורך דין בנושא של משפחה. אני רוצה להגיד לכם משהו. זה שני מקצועות שאפילו יהיה קדמה, יהיה, איך קוראים לזה, של האדם החכם הזה, נו, הרובוט חכם. בינם, עוד מעט כבר אין כלום, גם רבנים לא יהיו, ייתנו לכם את ההרצאות ככה. אבל שני מקצועות לא יהיה להם בינה. מי? בית קברות. ומי? עורכי דין בנושא משפחה. לפני חודש, אחי אומר לי, הבחור התאבד, הבעל התאבד, מרוב הצרות, ניכור הורי. ממציאים המצאות, היא המציאה עליו שהוא רצה לזרוק אותה מקומה שישית. ובבית סוהר, ובמשטרה מאמינים לאישה. זה שוויון זכויות. מה זה שוויון זכויות? אתה צריך לתת הכל, והיא את הזכויות. איזה דברים איומים, איך היא מעיזה לומר על הבעל שלו, יושב בבית סוהר, יושב במאסר, איך את לא מתביישת? איך אתה לא מתבייש לדבר ככה? אז ריבונו של עולם, אנחנו כל כך הרבה נותנים אחד לשני, ואנחנו פוגעים בילדים שלנו. לעולם לא ישנה אדם בין הבנים.
יכול לשנות, ועושים פרוטקציות פה ושם. למה הילד הזה חמוד? בן חכם ישמח אב ובן כסיל? מה זה בן חכם? יש לך בן חכם, חתיך כזה חמוד, אתה הולך איתו, זה הבן שלי. אבל אם יש לך בן קצת מה, אתה אומר לו, לך, תקע עם אמא במטבח, אל תעשה פדיחות למשפחה. ריבונו של עולם, האם אנחנו אוהבים את ההורים שלנו או לא? מה אתם אומרים? אוהבים? לי יש אבא דמנסי, הוא גר בנשר, בצפון. פעם בשבוע, לילה אני נמצא שם. יש לי אח ראש שיבה פה באשדוד, הרב מאיר מויאל, הוא גם פעם, הוא יותר הצדיק הזה. אח עורך דין, עוד אח רב, עוד זה, כולם לילה בשבוע. אבל ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים את ההורים. אנחנו מתנהגים יפה להורים שלנו? נראה מתי, כן, אתה צדיק. אתה שם גם בגיל 18. אנחנו מסתכלים על ההורים, אם ההורים נתנו לאחד הילדים משהו שונה ממך? וואו, וואו, וואו. בודר בו. מה זה? מישהו ייגע בהורים שלך, אבא דמנסי. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, כל החולים. דמנסים סופניים, לא לקחת לבתי חולים חילונים. הם הורגים אנשים, סליחה שאני אומר. לא מטפלים, זה לא מעניין אותם. לא מעניין, לא מעניין. אבא שלי היה ברמב״ם בחיפה. איזה יחס, מתחת לכל ביקורת. לא נתנו לו אוכל. לא נותנים. בן אותו למעייני הישועה, השתבח שמו של בורא עולם. האח אומר, סליחה הרב שאני מחייב לך, סליחה, סליחה. איזה יחס לבני אדם. אבל יש לנו הורים. האם אנחנו מדברים להורים מה שאנחנו לא מדברים לשכנים? כן. יאללה אבא, רד לי מהווריד. אבא, אבא, אבל אבא אני אמרתי, מה אתה לא מבין? אז ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים או לא אוהבים? אוהבים את ההורים? בטח. אוהבים את האישה? בוודאי. אוהבים את הילדים? וואו. אבל אנחנו פוגעים בהם, מה חסר? מה חסר? ריבונו של עולם, מה חסר? בכדי לדעת, מי לימד אותנו בכלל שצריך לאהוב כל יהודי? מי לימד אותנו? מי לימד אותנו? מי לימד אותנו? מי? רבי עקיבא. וכל התורה אומרת הגמרא בסנהדרין ואליבא דרבי עקיבא. עכשיו, רבי עקיבא הוא הסמל של מעביר התורה. למה צריך ואהבת לרעך כמוך? למה צריך? למה צריך? למה צריך לאהוב כל יהודי? למה? כי אם לא, ישאלו אותך אחרי 120 שנה, קיימת את כל התורה כולה, מה תגיד? מה תגיד? יש בן אדם שמסוגל לקיים את כל התורה כולה? את כל התרי"ג מצוות? אבל מה, אתה מקיים משהו, מקיים משהו, מקיים משהו, כשאוהבים מה קורה? ערבות, הוא קיים בשבילי, אני בשבילו. בגלל זה הארי הקדוש אומר, הוכח, תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. הרי אם יש מישהו שעושה עבירות, מי משלם? מי משלם על העבירות? מי משלם? אנחנו. וכשאתה עושה עבירות, מי משלם? כולם. אז מה יש מצווה? יש מצווה שאתה בא, ניגש אליו ואומר לו, תקשיב, אל תעשה עבירות, כי אם זה... אני... ואם הוא לא שומע, אז העונש עליו, וכל המצוות שלו עוברות אליך. אומר הארי הקדוש, הוכח, תוכיח את עמיתך. לא על מנת שתישא עליו חטא, שכל העבירות שלך יעברו אליו. אל תעשה את זה ככה. תוכיח אותו באהבה. כי אם אתה יודע שהוא לא ישמע, אל תוכיח אותו. אבל רבי עקיבא שמלמד אותנו וכל התורה שלנו, אליבא דרבי עקיבא. והגמרא במנחות אומרת, כשעלה משה רבנו למרום,
ראה את רבי עקיבא, אמר לקודש הבריך, הוא תן תורה על ידו. אמר לו, תראה לי את תורתו, ונכנס משה רבנו לבית המדרש של רבי עקיבא, ולא הבין את תורת רבי עקיבא. איזה גדלות. כזה ענק. ואותו רבי עקיבא מלמד, הוא לימד את ה-24,000 תלמידים, הוא לימד אותם ואהבת הנחה כמוך או לא לימד? הוא לימד או לא? רב יגאל כהן, שכן שלי, הוא מלמד ביטחון, נכון? מידת הביטחון, ביטחון, ביטחון, ביטחון. זה עוזר? זה עוזר לאנשים? עוזר או לא? הם מקבלים או לא מקבלים? יכול להיות שרב ענק, לא הרב יגאל כהן, לא הרב עובדיה, לא רבי שמעון, רבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. 24,000 תלמידים הוא מלמד את כולם, ואהבת לאחר כמוך, וכלום, אף אחד לא, כולם מתו. איך זה יכול להיות? אני שאלתי את עצמי שאלה פשוטה. איך יכול להיות שהרב עובדיה, שכל התורה שיש לנו, שתורת ההלכה היום, היום כל מקום לומדים הלכה, נכון? כשאני הייתי אברך, מי שהיה לומד הלכה, הוא היה נחשב כלום. מי אין? מה זה? סדר בישיבה של משנה ברורה, זה היה סדר בכאילו. ישיבה מצוינת אני למדתי. מישיבות מצוינות. עיון, פלפולים, חבורס. שהרב עובדיה, רבן של ישראל, ומי היו התלמידים של, של רבי עקיבא? מי היו? מי היו? 24,000 תלמידים תנאים, ובמדרש כתוב הקטנים שבהם רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס. והם, הם מתו בגלל אהבת ישראל. איך זה יכול להיות? והראיה שכולנו אוהבים זה את זה. יש לי בן מפקד בכנף 2, שמשמור אותו צדיק, יושב לומד תורה. עכשיו הוא כבר 9 חודשים, מהעשירי לשביעי עד היום, זה מהדוסים הפרזיטים. מהשביעי לעשירי. אל תאמינו שחרדים לא רצו ללכת לצבא. הבן שלי היה בכנף 2 כבר לפני הרבה שנים. הם סגרו את זה, הם לא רצו שיותר חרדים יגיעו. היו 2,000 חרדים כבר. אל תאמינו, הם שקרנים. אני דיברתי עם המפקדים שלו. הוא אמר לי, הם היו אומרים, תשלח לנו כאלה. הם לא רצו. הם רצו צבא קטן, להכניס בנות לתוך הטנקים. זה מה שהם רצו, זה כן. אבל לא... והנה, עם הבן שלי, הוא ביאבא שם היה, בהר מירון. הם ניצלו שם ברגע, לא עכשיו. שאיפו להם בורקנים לשם. הוא התקשר אליי, אמר לי, אבא, תבוא אלינו, תדבר. החבר'ה רוצים. יש לי ילדה בת 19, חודשיים הייתה מבשלת כל ערב. 30 מנות. אמרתי לה, תקשיבי לי, מה זה? היא אומרת לי, כל מה שלקחת כסף מהמדינה, עכשיו תחזיר. אני נותנת לכל חרדי. פעם מישהו שאל אותי, תגיד לי, אתה עם החרדים, איפה יש לכם כסף? אמרתו, כל מוצאי שבת, אחרי העונג שבת, ואחרי כל המלווה מלכה, אנחנו לוקחים פטיש, מקוש, וקלשון, והולכים לבנק ישראל, שודדים את הקופה. קודש הבריך הוא, ניסים, הכל ניסים. הייתי שם, תגידו, משרתים שם רק ימנים? מה אתם אומרים? רק שמאלנים? רק דתיים? רק חילונים? אין חרדים? כולם ביחד. הם מוכנים למסור את החיים שלהם? הם קופצים על רימון? אם יש פה ברחוב, בעזרת השם, פה בטוח אתם תורידו אותו. אבל אם יש איזה מחבל, אתם נרוץ להציל את היהודים או לא? נרוץ. אתה מסכן את החיים שלך. זה שאלה, זה שיעור בפני עצמו. איך נמצוא את החיים שלך בשביל חטופים, מתים וכל הדברים האלה, זה שאלה הלכתית, רק שתדעו.
אנחנו מוכנים למות. למי אנחנו מוכנים למות? בשביל מי? בשביל הילדים שלנו. וכל אחד פה מאיתנו מוכן למות בשביל יהודי אחר להגן עליו. אז אנחנו אוהבים. אתה לא רק לא מכיר אותו, אתה גם לא בדעות הפוליטיות שלו. אנחנו במשפחה תורמים כליה מהחי. אתם יודעים שמדינת ישראל מספר אחד בעולם, בעולם, בתרומת כליה לא מקרוב משפחה. אין כזה דבר. ומי תורם? בעיקר דתי. אתם יודעים מאיזה מקום הכי הרבה תורמים? מיצהר. הכי הרבה תורמים. אשתי עכשיו בתהליך, אני צריך להוריד 15 קילו, קשה. ולתרום כליה. מוכנים בשביל השני. אתה מוכן למות רק בשביל הילדים שלך. אבל אתה מוכן למות בשביל יהודי אחר. אז ריבונו של עולם, מה חסר לנו? למה אנחנו כשאשר מדברים ברחוב? תגידו לי, אלה בהפגנות בקפלן, אלה. עם הדגלי אש"ף, יהודים או לא יהודים? למה אתם אומרים ככה? משפחה של אשתי שם. היא באה מבית שלא קוברים, לא יושבים שבעה. היא בעלת תשובה של ערכים בגיל 12 וחצי, ביחד עם אמא שלה, לא קוברים. שום דבר, תורמים את הגופה. סבא של אשתי ניצול שואה, מספר על היד 114142, אבא שלה לא רצה שיהיה קבורה, רצה לתרום את הגופה. היה סיפור שם ארוך. ברוך השם יש קבר יהודי. אם הוא היה יהודי שתרם כליה, חייל, הוא נהרג, אבל הכליה שלו אצל מפגינה מקפלן. כי יהודיה, יהודים אנחנו. מה זה קשור? בן אדם דן את השני שידון כאילו זה הילד שלו, זה תדעו. כשאתה רוצה להגיד, זה לא יהודי, זה אני שונא אותו, זה, תחשוב כאילו הוא הילד שלך. פתאום הילד שלך משהו אחר, שם מרחם. אבל השאלה מתבקשת, אם אנחנו מוכנים למסור את החיים שלנו בשביל אחד השני, אז אנחנו אוהבים. חסר, מה חסר? מה חסר לנו עם ההורים? מה חסר היה לתלמידי רבי עקיבא שכולם תנאים ותנא, המבחן הראשוני שלו מחיים מתים? איך יכול להיות? אתם יודעים מה חסר? הגמרא לא אומרת שהם לא אהבו. הגמרא אומרת שהם לא אהבו? מה אתם אומרים? מה אומרת הגמרא? מה השם שלך? מה השם? שלמה. השם ישמור אותך, שלמה. שלמה שלם, בעזרת השם, בבריאות טובה, אריכות ימים ושנות חיים. אמן. ידעתי שתברך את כולם, אז יאללה, העברתי לך את המיקרופון. שלמה אומר, תדעו לכם, כל מילה בגמרא מדויקת. אומרת הגמרא, לא, הגמרא לא אומרת שהם לא אהבו. הם אהבו! תכף נראה מה זה אהבה. אומרת הגמרא, לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה כבוד? מה זה כבוד? מה זה כבוד? ארגון? מה זה כבוד? לקבל את הדעה של השני? מה, אני פרייר שלו? אז מה אם הוא אמר? אותי לימדו קודם כל, אל תאמין לו, עכשיו תוכח שיש לך. ככה אותי לימדו בבית. אסור להאמין לכלום. אתה יודע, פעם מישהו בא סיפר לרב שח סיפור. אמר לו, הרב, מספר לך ככה וככה, קרה לי נס כזה. הרב, אתה מאמין? אמר לו, לא. אמר לו, למה אתה לא מאמין? אמר לו, תשמע, אתה מספר לי פה סיפור. אני לא בטוח שהוא אמיתי. אם אני אאמין לך על זה, כשאני אעלה אחרי 120 שנה לשמיים, יגידו לי, תגיד, האמנת ש... קיימת מצווה, האמנת שיש אלוקים? אני אגיד, כן. יגידו לי, האמנת בהרבה סיפורים, גם בסיפור הזה האמנת. אנחנו לא מאמינים, מקבלים, בסדר, נחמד, יפה.
אבל אני אומר לכם, אלפי אנשים, עשרות אלפים, אם לא יותר מזה, ראו את הנכד שלי. עכשיו אני, מישהו העלה את זה לרשת, לפרגוד, לזה, זה, מתקשרים אליי, הרב ככה וככה. על שום סרטון שלי, על שום, איך קוראים לזה, לא קיבלתי כל כך, בטלוויזיה לא קיבלתי כל כך הרבה טלפונים. מה קרה? ראו ילד קטן עם אצבעות על העיניים מתחילת הברית עד הסוף. אמרו, התינוק אומר שמה ישראל, השתבר פסוקים, גימטריות, מה שאתם רוצים. איזה עם ישראל. אבל מה זה כבוד? מה זה כבוד? אני מחבא, מה השם שלך? רועי. רועי לא יחסר. רועי, מה זה כבוד? אולי יש הרבה דוגמאות לכבוד, אבל מה הפירוש המילה כבוד? מה אתה? מה? גאווה זה כבוד? גאווה זה דבר שלילי? יהי כבוד חברך חביב עליך. מה? מה זה? אז מה? זה לא טוב. מה השם שלך? יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים. רק שנייה, מה זה כבוד? אחר כך נסביר מה זה אהבה. יכול להיות שאני אוהב את השני מאוד ומוכן למסור את החיים שלי בשביל השני. הרי היה הילדים שלנו. הרי היה בצבא. הרי היה אם אתה תהיה תקוע באיזה מדינה בעולם ותשמע ישראלי עם 18 עגילים גימטריה חי ועם פירסים גימטריה מת ובכל אופן אתה תגיד לו סלח לי אח שלי אני תקוע פה אתה יכול לעזור לי? ואתה תעזור לו והוא יעזור לך ואתם לא תראו את זה באף אומה בעולם אנחנו אוהבים אבל תדעו לכם שאהבת ישראל זה לא מספיק. מה שחסר זה כבוד. מה זה כבוד? בשביל להסביר כבוד. אספר לכם סיפור. אני לכל מקום שאני מגיע, אני מחפש קשרים. לכל מלון, לכל מקום. למי, עם מי צריך קשרים? עם מי? בטבח. אוכל, בצבא, בישיבה, בכל מקום. אל תדאגו, אני הייתי מ-מ-מ-מ בצבא, שלוש מ-מים. אתה יודע מה זה? 100 מטר מההורים. הייתי בבסיס דלק מתחת לבית של ההורים שלי. 11 יום לבשתי מדים, קיבלתי משכורת קרוב לשנתיים וחצי. זה נקרא שעשיתי צבא? זה נקרא שניצלתי את המדינה, זה לא נקרא שעשיתי צבא. זה בוודאי. הוא רק נזק. יכול להתווכח עם כולם, מדינת תל אביב עושה צבא, למשל. אני לא חושב. זה לא נקרא לעשות צבא. להיכנס, לקבל ג'וב, ואחרי זה כשאתה יוצא מהג'וב, אתה מקבל 40 אלף, משכורת, זה שווה, זה כלכלי. צבא זה מי שמסכן את החיים שלו. לא שלבשת מדים. בדרך כלל מי שצועק על החרדים שלא עשו צבא, זה אלה שלבשו מדים ולא עשו צבא. מה זה כבוד? כשאני מגיע למקום, תמיד חפשו קשרים במטבח. גם אתם רואים שאני לא נראה חיוור. אני אומר שאי אלמה אלמה דשיקרה. איך מוכיחים שהעולם הזה של שקר? מה שטעים לא בריא, מה בריא לא טעים. האחים היו עושים סמינרים לרווקים, מלון פלס, נתניה. נתניה ראשי תיבות, נשמה, תזמיני ניידת, יש הרוגים, בת ים, בוא תרד, יש מכות. יפו, יפו, עיריות פה ושם. אילת, אין יום ללא תורה. סביון, סבא בקבר, יש נכסים. עכשיו, השתבח שמו של בורא עולם, תקשיבו טוב. היה שם מלצר צרפתי. צרפתי, מרקו. הוא היה קצת צולע. בין איזה 60. מרקו, מלון פלס, נתניה. חוב גד מכנס. אני כשאני הייתי מגיע, אז ישר, מרקו, המלצר מספר אחד בעולם. אני אומר לכולם, רבותיי, תקשיבו. אני עומד ככה בחדר אוכל, מרקו נמצא. איך שאני רואה, תדעו לכם, מרקו מספר אחד בעולם. הוא היה נאמבר וואן במרוץ המלצרים בפריז. פעם ראשונה ששמעתי שיש תחרות מלצרים. שמעתם על זה?
עם מגש קילומטר. שאני ארוץ קילומטר, רק עם מגש. הוא אמר לי, הרב מויאל, אני פעם אחד קיבלתי מספר אחד. לא יודע. אבל כשהייתי מגיע, מרקו, מרקו. אתם יודעים מה קורה ברגע שאתה מפרגן למלצר, מה קורה? הרב מויאל שב, אתה לא צריך ללכת לבר, אני מביא לך הכל טרי. תדעו לכם, גם כשאתה מפרגן לאשתך, פתאום השתבר שמו של בורא עולם, אתה לא צריך מלצרית. היא מביאה הכל. מה ההבדל בין מלצרית לבין דיילת? שמיים וארץ. מה ההבדל בין חביתה לאומלט? מה ההבדל בין חביתה לאומלט? 30 שקל. טבח שמו של בורא עולם, מרקו, מרקו, מרקו. וואו. ישר מרקו. הרב מויאל, שב, שב פה. אל תקום. אני מביא לך גם בקבוק יין, גם שתייה. מה אתה רוצה לשתות? ספרד דיאט, הכל בסדר, זירו, מה, הכל. יום אחד אני נכנס למלון, ומרקו, מה שלומך? הרב מויאל, שבדיוק דיברתי עם בחור בשם שחר סמורה מחולון, רחוב מפרץ שלמה, 98. בחור קוקו עם כל החומרות, קעקועים על כל הגוף, הכל, אתה לא צריך, השתבר שמו, כל ה... רוחשים על הקרקע, היה לו על הגוף. טוב. נראה אותו. מרקו, תרבותיי, תדעו, מרקו מספר אחד. עכשיו, מרקו היה עם מגש מלא כלים שהוא אסף מהשולחנות. הוא בא אליי. אני מדבר עם שחר סמורה בקצה של השולחן. הוא בא, הניח את המגש על הקצה, על הפינה. אני קם מחבק אותו. מה קרה למגש? פאו! כוסות והצלחות נפלו למלצר מספר אחד בעולם. אתה יודע מה זה? זה כמו שגדול הדור שכח תלמודו. נגמר. זה כמו רץ מרתון, דקה לפני שהוא מגיע לסוף הוא מספר אחד, אין, הוא לא זז. הוא הפסיד את החיים שלו. אני קמתי, אני כבר התיישבתי ונפל. קמתי, ואתה אומר, מרקו, סליחה שנתתי מכה למגש. כן, הרב מויאל, אני בחיים לא נפל לי מלצר, כוס לא נופלת לי. גם לי לא נופלת, אני לא מרים. זה סליחה, זה. אמרתי לו, אני אומר, רבותיי, תדעו לכם, מרקו מספר אחד, אני הפלתי את המגש. אני מצטער שהפלתי לו את המגע, זה לא יפה, אבל זה היה בלי כוונה. אני מבקש סליחה, מרקו. כן, כן, תודה רבה, הרב מויאל. בסדר. אני רואה את סטיב, הבעלים. אמר לו, סטיב, אני הפלתי את המגע, אם צריך שלם, תגיד לי. מה הוא אמר לי? לא, לא צריך. אם זה היה אפשרות, הוא היה מבקש כסף, אבל לא נעים. אני אחד המנהלים בערכים, הייתי שנים רבות. שואל אתכם שאלה פשוטה. אם לרועי היה נופל מגש, מה היה קורה? היית מקבל את זה? נפל. נכון? למה? למה? למה זה לא מפריע לך? אשתי, אני זוכר בפעם הראשונה, הגיעה להורים שלי, הרימה את המגש, שמה אותו במטבח בקיור, על כל הכוסות, הקריסטל, נשברו, מאז סבתא שלי אמרה לה, את לא יותר שלא שוטפת כלים. עכשיו, אם היא הייתה מרוקאית, אתה נפגעת אשתי. מה היא אמרה? איזה יופי. ברוך השם, אני יותר לא שוטפת כלים. לא יכולים להבין מלצר, שכל החיים שלו זה מלצרות. אני למדתי 4 שנים עם רב דון סגל. היינו לומדים ביחד, לבד. אני בגלל זה עזבתי את הצפון, ובאתי ללמוד איתו בישמח משה בגני תקווה, הוא היה רם בישיבה. והייתי לומדים. היינו יוצאים אחוז, אתם יודעים מי זה רב דון סגל? זה אחד מגדולי הגדולים, איזה צדיק. אני לא מדבר איתכם היום, 40 שנה אחורה. כשהיה ברקים ורעמים, הוא היה יוצא מלכות, מלכות השם.
טיפה לא נוגעת באיך הוא היה מתפעל. וואו, איזה עירת שמיים. אבל אם יוצאים החוצה, הוא היה רואה מטטי רחובות. מכניס את היד לכיס, מוציא כמה מטבעות, אומר, לך תן לו. אמרתי, הרב, מה אני אתן לו? מה, הוא ייפגע? מה אני... תגיד לו, זה טיפ, ולהגיד לו תודה רבה על זה שהוא מטטה את ארץ הקודש, ואיזה זכות. הבאתי לו כסף, הוא אומר לי, לא, לא, אני לא צריך, אני לא צריך. אמרתי, לא, זה לא כסף, זה טיפ. אתה יותר טוב ממלצר ויותר טוב מכולם. אתה עושה פה את השירות הכי טוב כל שנייה ושנייה. אתה מטטה את ארץ הקודש. אתה יודע איזה מצווה זאת? העד שלי בחתונה קראו לו רבי אהרון אמרוצי. הוא נפטר ללא ילדים. הוא היה עובד בריבוד כבישים. אז כי היו עם המריצות ועם זה. הוא היה מדבר כל הזמן משניות בעל פה. המנהל העבודה שלו אמר, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה מתלונן? הוא אומר, אני לא יכול לדבר, אני באמצע המשנה. הוא היה גאון עולם! אחותי רואת חשבון. הוא היה מלמד אותה לפתור תרגילים. איזה גאון! הוא היה בכל החוכמות. תלמיד חכם עצום, שס, פוסקים, רמב״ם, הכל בעל פה. והיהודי הקדוש הזה השתבח שמו מעל כולם. איזה צדיק! הוא היה אומר, ארץ הקודש. היינו ילדים, מה היה פה בארץ? מה היה? הייתי הולך למכולת בנשר של סקוזה. היה 10 מוצרים כולל המוכרת. היום השתבח שמו יקר, אבל קונים. לא פת במלח. יש מזגנים ויש מכוניות, חדשות יותר, חדשות פחות, ברוך השם. משתבר שמו, יש אפילו סוברו אברכים. זאת אומרת שגם לאברך יש סוברו. כשאני הייתי ילד, רציתי סוברו 85. וואו, 82, סליחה. אלה עם העיגולים, 82. וואו, כשקניתי, אמרתי, זהו. השתבר שמו של בורא עולם. את המנקה אצלך בבניין, אני אדם עושה את זה. מביא לו טיפו שם, לפני החגים. מביא לו בקבוק יין, תירוש, לא יקר, תירגעו. עוגת, דבש. אומר לו, תודה רבה שאתה מנקה לנו את הבניין. איך הוא מרגיש? אתם באים לבית חולים, מי צועק עליכם? מי צועק עליכם? מי? בדרך כלל המנקה. כשאשתך מנקה, אתה נכנס הביתה באמצע השטיפה, אתה נכנס? כוח נפש. וכשאתה מנקה, אכפת לך שאשתך תיכנס? לא. מה ההבדל? אשתך מרגישה כשהיא מנקה, שאתה הופך אותה לסמרטוט. היא המנקה. כשאתה מנקה, אתה מתנדב. זה לא מפריע לך. זה כמוני שאני אהיה מלצר. לא קרה כלום, נשבר לי הצלחות. כבוד זה לתת הערכה לכל אחד מי שהוא, את האישיות שלו, את האישיות שלו. זה הוא. אתה צריך להבין כאילו הוא יחיד בעולם. כשהרמב"ן כותב שכל אדם יהיה גדול ממך, איך הוא גדול ממני? במה? לא בממדים, לא בחוכמה, לא בתורה. איך הוא יותר? כי הוא עושה את המקסימום. לא רק זאת, הילד שלך הביא 40 במבחן, הוא קיבל 100. זה הוא. זה אשתך, תכבד אותה. יש לנו הרבה מאוד אהבה, אין לנו כבוד. אנחנו לא מכבדים את הדעה של השני. לא אומר, מה אמרת? מה אמרת? מסי שחקן כדורגל, מה אתה מבין בכדורגל? מה אמרת? ביטחון? מה אתה מבין בביטחון? מה אמרת? מה, ראש ממשלה? מה אתה מבין בראש ממשלה? תגיד לי, במה אנחנו מבינים? כולנו רובע 2. וג'ובניקים. לא כולה. אני מדבר על עצמי. מה אתה פוסל את השני? הוא אמר את דעתו. תכבד אותה. אתה יודע מאיפה זה נובע? למה הוא חושב ככה?
תשמע, תעשה כמוני ותעשה. מה תעשה כמוני? אתה זה לא הוא, ואתה, והוא זה לא אתה. יש זוגות, יושבים אחד עם השני, יועצי נישואים. תקשיבו, אנחנו עשינו ככה והצלחנו, תעשו... מה זה קשור? מה זה קשור? אני בהתחלת הנישואים הייתי פותר בעיות, כמו מרוקאי, עם אשתי, איך צועק? והיא לא עונה. והייתי מתעצבן, למה היא לא עונה? הייתי אומר לה, אנחנו יושבים פעם בשבוע בבית קפה, בבוקר, בכדי להיפגש, כי בערב אנחנו לא נפגשים. אמרת, תגידי, למה את לא מגיבה? לפחות תני לי להירגע. היא אומרת, אני מגיבה, אני עושה לך מי שברך, יברך את החודש. תבין, הוא גדל ככה, הוא גדל פה, יש לו את הדברים האלה, לך יש את הדברים האלה. תכבד את השני, תן לו את המקום שלו. השמאלני, הימני, הקיצוני, החרדי, החילוני, הכיפה סרוגה. הלו. תכבד אותו איכשהו. אני מוכן לאהוב אותך, למות בשבילך. לא מוכן לחיות בשבילך, לחיות בשביל השני זה הכוונה להבין ולכבד את המקום של השני, את האישיות שלו. אתה לא מתפרץ, למה אתה לא מתפרץ? כי צעקת על אשתך 200 פעם, היא לא הגיבה, הבנת שאם תצעק 201 זה לא יעזור, חונכת או אולפת. אבל אל תנסה, למה השנית ככה? השני בא לבית הכנסת, שותה אלכוהול, השלישי ככה, השלישי... זה נוסע בשבת, זה לא... הלו, ריבונו של עולם, אל תדון את חברך אלא אם כן תגיע למקומו. כל אחד יש לו את המקום שלו. לא כתוב לאהוב את ההורים. מה כתוב? כבד את אביך ואת אמך. כבד! תן להם את המקום שלהם. מתי אנחנו מבינים את ההורים? מתי? כשנהיים הורים. מתי אנחנו מבינים את הסבא והסבתא? כשאנחנו נהיים סבא וסבתא. יש ילד כזה ויש ילד כזה, יש כזה ויש כזה, ויש אדם כזה ויש שכן כזה ויש כזה, ויש אישה כזו ויש... ויש אתה גם. מוישה לבעל חמשת הפרצופים. תלוי באיזה פרצוף התעוררת באותו בוקר. לימדי רבי עקיבא כיבדו, רבי עקיבא לימד אותם לאהוב. אבל מה היה חסר להם? כבוד. תן לשני את המקום שלו. יש לזה הסבר למה הם לא כיבדו. כי הם ידעו בתורת הגלגולים כל אחד מאיפה שהוא מגיע. וגם אם אתה יודע ששני בגלגול הקודם, איך אישה אחת אומרת לבעלה, אני יודעת שבגלגול הקודם היית גולם. אז היא אומרת לה, מאיפה את יודעת? כי עכשיו אתה פרפר. אדם צריך לדעת דבר פשוט. השתבח שמו של תתה. השתבח שמו של תתה. צריכים לכבד כל אחד. מישהו בא לבית הכנסת, דיבר בבית הכנסת, יש כאלה צדיקים, השם ישמור אותם, אסור לדבר בבית הכנסת, צודקים. אבל הוא דיבר, שא, שא, שא! קודם כל אתה עכשיו מדבר, מה זה שא, שא, שא? מה זה? זה גם שפה של עצבנים. אתה פונה אליו, איך אתה מדבר? יש לי תלמידה ברמת גן, ברוך השם, שומרת מצוות, הכל. בעלה גם בזמן התחיל לשמור שבת. הוא לא מוכן לבוא לבית הכנסת. פעם אחת שאלתי אותו, למה אתה לא בא? תבוא, הבית הכנסת שלי היא כלילה. יש לי שתי מניינים בשבת, בבוקר. 7-9, ומ-9-10:30. 7-9, יש לנו שיעור אחר כך עד 10:30. אלה של 10:30 נשארים לשיעור עד 11:15. הם לא אוהבים להתפלל, כי זה חבר'ה ש... מתמודדים קוראים להם. אז אמרתי לו, תבוא רק לך דודי, נכון? סבבה כזה, יפה, קרליבך כזה, יפה. אומר לי, הרב, אני לבית הכנסת לא נכנס. אמרתי לו, חר אינשאללה, למה? אמר לי, אתה יודע למה? אני פעם אחת באתי ביום כיפור לבית הכנסת, פעם ראשונה. שאלתי אם אני יכול לשבת. אמרו לי, כן, ש... גם נתנו לי סידור. אחר כך בא מישהו דתי, דתי, הרב עם חליפה וגורמט, הוא היה דתי, אמרתי לו, מרוקאי, כשהוא נולד שמים לו גורמט, כשהוא בר מצווה גורמט, וכשהוא... הלאה. ואז מה?
הוא אומר לי, הוא אמר לי, מה אתה יושב במקום שלי? שילמתי על המקום 200 שקל. שילמת? לא. אמרתי, בסדר, אני אשלם לך עכשיו אם אתה רוצה. הוא אומר, הוא יום כיפור. איפה אני אשב? בחוץ! פה רק מי שקנה כיסא. ההוא מתפלל, וגיהנום יש לו בכיפור הזה. הלו, תקשיב, תשמע את השני. תאזין, יש לך ילד. הילד הזה לא דומה לשני, תכבד אותו. בגלל זה כל אחד מהילדים, כל אחד, קח אותו לאיזה חצי שעה, פעם בשבוע, לא צריך יותר. אני עושה מה שאבא שלי עושה. עם הילדים, עכשיו עם הנכדים. יש לי רכב, מישהו אומר לי, תחליף. אמרתי, לא, אני צריך 7 מקומות, כי זה רק המלצה, אתם מבינים שזה חרדים. נכנסים פנימה, ברוך השם, אני מכניס את הנכדים, נוסע איתם לים. מישהו אומר, תגיד, אתה משוגע? 7-8 נכדים איתך לים? אמרתי, דווקא הם בסדר גמור, הם לא עושים מה שהם רוצים, הם מקשיבים לי. אבל זה עם סבא, זה עם סבא, עם סבא. לא, אבל לפעמים הנכד הזה הוא כזה, וזה כזה, וזה כזה. והנכד הזה בא כל שבוע, תראה סבא מה קיבלתי. למה? הוא יודע מה הוא מקבל. הוא גם יודע לדבר דברי תורה, והשני לא. לא, צריכים לתת לכל אחד את המקום שלו. ואתה מגיע לשיעור תורה, פתאום מישהו שואל שאלה שאתה שאלת לפני 30 שנה. איזה שאלה אתה שואל? אני לפני 30 שנה. כן, הוא עכשיו לפני 30 שנה. זה סגולה לאריכות ימים לשאול שאלות חדשות. בואו נקבל ונכבד את כל אחד. אנחנו אוהבים, מוכנים למות בשביל השני. בואו נחיה בשביל השני. לחיות בשביל השני, הכוונה היא לכבד, לתת לו את המקום שלו. להבין את כל אחד. גם אם אני לא מבין, זה גם טוב. העיקר שאני מבין שיש כזה דבר. כן, יש גם מוטציות שאני לא מבין אותן, ואני כלפיו מוטציה. אז בואו נכבד, ואז נייקר, כי אנחנו מוכנים למות בשביל השני. בואו נחיה בשביל השני. שיהיה לנו חיים טובים ובשורות טובות, ומתי נדבר בעזרת השם, האם צריך למסור את החיים בשביל השני בצבא, להוציא גופות, לא להוציא גופות, אה? ומה זה אהבת חינם, ומה זה שנאת חינם. אבל בחינם, מה זה אהבת חינם? אני אסיים. מה זה אהבת חינם? מה שבחינם אני אוהב. חיים טובים, רבי חנניה בן הקשיא, קדיש? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.